שלום וברכה, אנחנו בנקודה לפרשה, אנחנו הפעם פרשת דברים, פותחים את ספר דברים. בין שאר הדברים שמופיעים בדברי התוכחה של משה רבנו לעם ישראל, אנחנו מקבלים זווית אחרת של מבט על חטא המרגלים ועל גזירת 40 שנה במדבר. אם חשבנו בספר במדבר שגזירת ה-40 שנה נגזרה בגלל בעיסת הארץ, בגלל שעם ישראל העדיף להישאר במדבר ודברים כאלו, פה אנחנו רואים זווית אחרת של מבט שמשה רבנו מספר לנו. בעצם אחרי שעם ישראל יוצא מהר סיני, משה מספר לעם ישראל שהשם אמר לנו בואו רשו את הארץ. אומרים חז"ל, מה פירוש בואו רשו את הארץ? איש אינו מעכב בידכם, אתם יכולים לרשת את הארץ בלי עיכובים, בלי שום דבר. זאת אומרת, אתה יכולה להיות אפשרות שעם ישראל בכלל לא היה צריך לשום מלחמה בדרך לירושת הארץ. אתם שומעים מה זה הדבר הזה? אז לא חייבים להיות בדרך הזאת של להשיג את ארץ ישראל על ידי מלחמות. אתה יכולה להיות אפשרות אחרת. במה זה תלוי? זה תלוי במידת התמימות שלנו. אנחנו חושבים, ככה מסתכלים על העולם, שאנשים התמימים הם על פי רוב אוכלים אותה, הם נופלים בכל מיני מהמורות, כל מיני רמאים ברמומים מסדרים אותם, והחיים שלהם יהיו רצופים של תקלות ונפילות. ככה נדמה לנו. האם זה באמת נכון כך? הרבה פעמים זה לא ככה מצב. לפעמים אנשים דווקא בגלל שהם ערמומיים והם לא תמימים, הם מרשים לעצמם לעשות עסקים עם אנשים אחרים שהם לא הכי ישרים בעולם, כי הם חושבים שהם ידעו להיזהר ולא יסדרו אותם, והם נופלים בזה. וגם לפעמים האדם מרוב שהוא עושה חשבונות, אז הוא מנסה להתכונן לכל מיני מצבים כאלה ואחרים, והוא בעצם מסבך לעצמו את הדרך, מעריך לו אותה, ונאלץ להתמודד עם דברים שהוא לא היה חייב בכלל לעבור בדרכו. אבל גם אם בעולם להיות תמים מול אנשים זה לפעמים באמת מסוכן, אנחנו מדברים על תמימות מול השם. השם לא אמר לנו להיות תמימים לאדם, תמים תהיה עם השם אלוהיך. מול השם התמימות היא עניין גדול מאוד. אם אדם ראשון היה תמים, לא היה נופל בכלל בחטא אדם הראשון, וכל ההיסטוריה הייתה נראית אחרת לגמרי. וגם אם עם ישראל היה תמים עם השם, עם רצונו של השם לתת לנו ארץ, הוא אומר אם השם רוצה אז הארץ היא טובה לנו ואין לנו מה לחשוש שזה שום דבר, אז הכל היה יכול להיות הרבה יותר פשוט ונפלא. אבל חשבנו ועשינו תחבולות. משה רבנו אומר לעם ישראל, והייתה בעיניי הדבר. זאת אומרת, הוא אומר להם, אני באמת חשבתי שאתם רק מחפשים השתדלות, לבחון באיזה אופן, ולא שאתם מערערים אחר עצם הדבר שהשם רוצה לתת לנו את הארץ הזאת. אז לכן בעיניי הדבר היה טוב, אבל באמת לא בעיני השם. ואנחנו רואים שהמחיר הזה היה כבד. אחד התיקונים הגדולים שלנו לחטא המרגלים של מעיסת הארץ, אנחנו בפתחה של תשעה באב גם, פתחות של תשעה באב, זה לתקן את התמימות מול השם, להיות בעמדה של מי שברא אותנו, משגיח עלינו, מחיה אותנו, יום יום, מכוון אותנו, נותן לנו תורה, הוא ודאי רוצה רק את טובתנו, וכל מה שנותן לנו הוא נכון, להיות איתו בדרך התמימות, בדרך היושר, זו דרך שיפתור לנו הרבה מאוד צרות, ותזכה אותנו גם להיפטר מהמלחמות. שנזכה לזה, שנזכה לגאולה שלמה, שנזכה שיתהפך לנו היום הזה מאבל ליום טוב, כמו שהבטיח לנו הנביא זכריה. ברוכים תהיו.